אנשי האתמול הם כבר פחות מתאימים לעידן החדש, שהוא בין היתר חסר סבלנות, נטול ספקות, ובו היסטוריה ופרספקטיבה הן כבר לא ערך, אלא נתפסות כמכשול והכבדה. את דרכי השלום של אלי החליפו מסילות אל המשילות. זוהי רוח הזמן, צו השעה, כיוון הנסיעה שמסומן על כל השלטים המורים. אך המצפנים הישנים מפעם עדיין מתעקשים להתיישר אל עבר כוכב הצפון. אם כן, האייקו שירה של דינה זילבר, לא ידעתי שדינה זילבר היא משוררת, היא בעצם... היא הכל, אתה לא יודע? היא מתחה ביקורת, אם אני הבנתי נכון, ישבתי עם נתח שירה, על שרת המשפטים שקד, נכון. לפיה היא הולכת, הם הולכים דרכי השלום, החליפו מסילות לעבר המשילות. זה ממש למאמר של שקד. המצפן זילבר, תעצור אותה, כי היא בצפון. מה, מה יותר יפה? רגע, אני רוצה לשמוע את המשפט היותר יפה. זה, אך המצפנים הישנים מפעם עדיין מתעקשים להתיישר אל עבר כוכב הצפון. זה, בשפה של משפטנים, אלבון. אבל זה מגנט בכלל. תראה את ההבדל, תראה את ההבדל בין בנט לשקד. אם פקיד היה מעז לדבר ככה על בנט, בנט היה מפטר אותו מחר. מה, אתה לא הבנת מה אמרת? איילת שקד, אני הבנתי מצוין, היא ירדה למאמר שאיילת שקד כתבה. איילת שקד, תפטרי אותה, כל השאר סיפורים. בסדר. היא חוצפנית, היא חוצפנית, דינה זילבר. היא חוצפנית, צריך להעיף אותה מהתפקיד שלה מחר. תודה, איתמר. אתה היום גורם לי לשמה כמו טוקי. דני, מה עושים הפקידים האלה? יש פה שרה, היא נבחרה, אתה יודע מה, מפחדת להתעסק עם בגץ באמת, כאילו, לבוא לעשות משהו לבגץ? אוקיי, סבבה. מפחדת מתיק פלילי והמשטרה, אז היא לא נוגעת בכל מיני דברים? סבבה. אבל יש לך פה פקידה שמדברת עלייך! עלייך! די, בסדר, מילא מה שהיא עשתה כל עכשיו, קחי אותה, תעיפי אותה כבר משרד המשפטים. אני שואל אותה. מה זה בחינות הזאת? מה זה בחינות של מי? אתה יודע, זה טוקבקים, אנשים כותבים אחד על השני כל יום, כל שעה. אבל היא פקידה! אז היא דיברה, שנייה! תנו לה לדבר. שנייה, אז היא כתבה שיר אייקו מוזר עם מספינים ושעות וכוכבי צפון ומסילות, יאללה! מה, היא משתרת? הלוואי שכל מי שמעליב אותי, יעליב אותי בשירה. אני אומרת לך... אין לה כוח, אין לה כוח. אין כוח שיש לה כוח, חוות הדעת שלה. היא המשנה ליועמ"ש, אבל היא לא אמרה שום דבר, לא אמרה אין שקד! אבל את לא מבינה שזה הצטברות? מה היא אמרה? שנייה, שנייה, שנייה. מה היא אמרה? לא, שנייה. לא, זה לא מעניין אותי, זה סוף של משהו. וחוץ מזה, עם כל הכבוד למה היא אמרה, היא פקידה ציבור, היא לא מדברת על השר הממונה שלה שאני בחרתי. בדיוק. כלום, לא טוב ולא. אני ואתה מגיע מממלכת? הרעיונות המופשטים על ממשל. האם בממלכת הרעיונות המופשטים על ממשל יש רעיון שבו פקיד מבקר את השר שממונה עליו? אמא, הקובה לראל לשלוח מיד אמר מה שהיה צריך להגיד. תשמע, תראה, זה כאילו קטע היום, אני לא יודע, המפיק שלנו והאורחים החליטו לבחור את הדברים כאילו שחוזרים על עצמם בצורה יוצאת דופן בנושא של מדיניות ציבורית ומה היחס בין הנבחרים, הנציגים שהם בעצם נציגי העם, לבין משרתי הציבור. משהו קלוקל פה. האנשים האלה, אולי, אתה יודע, אני מוכן, יש לי גם תעריף שעתי, לעשות להם איזושהי מין סדנה ולהסביר להם מה התפקיד של נבחרי ציבור, לעומת מה התפקיד של פקידי ציבור. פקידי ציבור צריכים לעשות את מה שנבחרי הציבור מבקשים מהם לעשות. נכון שיש להם רשימה של דברים שהם יכולים לעשות. גם דינה יכולה להגיד, תשמעי, לא מסכים איתך, חפשי את החברים שלך, היא יכולה גם לעלוב בה, אבל לעלוב בה בכנס אקדמי. שהיא יודעת שמצלמים אותה, יש פה איזה... את תשכח לצרף לסדנה שלך את ביבי נתניהו, שבעצמו עושה דברים כאלה. אבל הוא נבחר ציבור!